אנחנו השלמנו את פירוק המסגרת הצבאית של חמאס בצפון הרצועה ונמשיך להעמיק את ההישג, לחזק את המכשול ואת מרכיבי ההגנה בגבול. כעת אנחנו מתמקדים בפירוק חמאס במרכז הרצועה ובדרום הרצועה. נעשה את זה בשיטה אחרת, באופן יסודי ועל בסיס הלקחים שהפקנו מהלחימה עד כה. בסופה של לחימה עיקשת ונחושה, פירקנו את המסגרת הצבאית של חמאס בג'באליה. חמאס לא מתפקד באזור הזה באופן מאורגן. שללנו את יכולות הטרור המרכזיות במרחב. חשוב לי לומר לציבור, עדיין יש בג'באליה מחבלים, רק כעת הם פועלים ללא מסגרת וללא מפקדים. נתקלנו וגם ניתקל בירי רקטי ספורדי מהמרחב הזה. תקפנו אותו ונמשיך לתקוף ונמשיך להעמיק את ההישג באזורים האלה. זה דורש זמן. אין קיצורי דרך בלחימה בטרור.